כוחנות די בינלאומית באגם שדגיו אזלו. יש דבר כזה, ויש אפילו אגודה שנקראת ישרא פיש, לא ישרא דג, אלא ישרא פיש, שהיא ארגנה את התחרות הזאת, בראשה עומד אנדרי מזלין. שלום לך, אנדרי. אז ראשית, תשכנע אותנו שיש דגים בכנרת, ושמדי פעם אומרים לנו, אזלו הדגים, יש להרוות את הכנרת בדגיגים, בראשני דגים. יש עוד דגים? העובדה שבמשך 5 ימים 14 קבוצות, שכל קבוצה זה בעצם מ-2 עד 3 איש, תפסנו מעל טון של קריונים, אומר שיש דגים בכנרת. תשמע, טון של דגים, 304 קרפיונים בגודל של מ-2 עד 11 קילו. 11 קילו קרפיון? כן. אתה רוצה לומר לווייטנאם, אה? לא, זה לא הכי גדול. אבל לווייטנאם שוחה במים מלוכים. זה לא הכי גדול. אני לא רוצה להפריע לך עכשיו. תסביר לי בהתחלה עד הסוף, אבל במידה של קיצור שאנחנו מחויבים בה, מה זה תחרות דייק? תחרות דייק זה בעצם אפשרות לזהות מי דייג הכי טוב כרגע בתחום מסוים. אנחנו מדברים על דייג קרפיונים. כן. זה בעצם התחום שלנו. אז אנחנו עושים את התחרויות בכנרת בחורף. אנחנו עושים את התחרויות בחופים של איגוד ערי כנרת, שעוזרים לנו בקטע הזה, כן, של החופים. והחוף המזרחי. החוף המזרחי לקחנו השנה. וגם מתמחה עד הגב, משהו כזה? אנחנו לקחנו משזף עד דוגה. כן. זאת אומרת, מדרום עד צפון למעלה. ולכל קבוצה מחלקים חלקת חוף. מחלקים 100 מטר של חוף. כן. זה בעצם זה הסקטור שלה. שם כאילו מסמנים אותו עם פסים שהם ידעו שזה הסקטור. אסור לצאת ממנו. 5 ימים הם נמצאים שם לפנים. במשך 3 ימים? יהיו 5 ימים. 5 ימים רצופים? 125 שעות ולא הפסקה. יום ולילה. גשם, שלג, זה לא מעניין. הפנים של מזג אוויר השמה היו מאוד קשים, ומתחרים מאוד קשים. לדעתי, הצלחה בדייג זה עניין של מזל. אם הקרס נפל בתוך להקה של דגים, אז יש לך סיכוי, או בפוריות, בסחף, ליד החוף, שקבוצות דגים באות לשם. מה זה, שאיזה תחרות אפשר לעשות פה? תשמע, זה שאתה מדבר, זה יותר מתאים לדייג חובבני. זרקת חכה, אתה לא יודע לאן אתה זרקת, נפל, לא נפל, תפס, לא. פה אנשים עובדים בשיטה מקצועית. הם יודעים למדוד עומקים, הם יודעים למדוד טמפרטורה של מים, הם יודעים איך הלחץ של אוויר משפיע על הדגים, גם המצב של ירח, וגם יש גשם או אין גשם, כל זה משפיע על דגים. ואז הם בונים את הטקטיקה שלהם על תפיסת דג, הם לוקחים בחשבון הכל, גם השכנים שיש לך משני צדדים, אתה צריך לחשוב. הטמפרטורת המים לאורך כל החוף המזרחי של הכנרת היא זהה בלילה מסוים וביום מסוים. זה נכון. והתזונה שם, כמות המזון היא פחות או יותר זהה באזור מוגבל. על מה, איך אפשר להתחרות? על מה מתחרים? תשמע, הרי גם אצלנו, אצל בני אדם, האוכל זה אותו דבר, אבל יש דברים שיותר טעימים לך ומושך. איך אתה יודע? זה הקטע. זה המזון שאתה מאכיל אותה? זה כאילו, זה לא מזון שאני מאכיל, זה מזון שאני תופס עליו את הדק. אתה יכול להריח את זה, יש לו ריח. מה זה? זה תירס. מה, זה גרגרי תירס? זה גרגרי תירס עם ריח של תמציות ריח, למשל זה שזיף אני חושב. שיש גם כל מיני, יש אננס. והקרפיונים אוהבים תירס עם ריח שזיף. נכון, בתקופה מסוימת, כן. יש תקופות שהם אוהבים יותר משהו בשרי, תקופות שמשהו יותר לפירות, לכיוון פירות, משהו מתוק יותר, משהו חמוץ יותר. זה צריך לדעת. ומה זה המכשיר האלקטרוני הזה? בגלל שזה 5 ימים לשבת, אי אפשר להסתכל על חכה 5 ימים ברצף, ואפשר להשתגע מזה, אז הם מציעו מכשיר שיודע לזהות את התנועה של החוט, בזמן שדג מנסה לטום את הטיון. אין לי כרגע חוט, אבל... אתם משברים טילים, אתם לא דייגים, אתם לא מבין. אתה צריך להראות את הציור. איפה כל הרומנטיקה שדייג זה שאלה של ריכוז, והשאלה המפורסמת דייג אוהב דגים, ואתה... דייג הוא צריך להיות מין פילוסוף כזה.
אתה זרקת חכה, אתה עמדת אותה על כל הציוד הזה, ויש לך כל הזמן לדבר על פילוסופיה, להסתכל על כוכבים, אתה יודע, ליהנות, וכמובן להכין... איזו קבוצה נצפה? קבוצה בשם לידר. ישראלית? כן, קבוצה ישראלית, שפתח תקווה בעיקר, ויש כאילו בעל ואישה, יש לנו גם נשים, והיה שם עוד אחד סרגי, שלישי, הם תפסו מעל 300 קילו של דגים. וואו. והם תפסו גם דג הכי גדול בתחרות של 11 קילוגרם, 280 גרם. וואו. תודה רבה לך. לפני סיום נזכיר,